אז מה קורה חברים? כאן מיכאל בסרטון אדיר. אז היום אנחנו הולכים לעשות אתגר מטורף. אני הולך לנסות להתקרב להשיג את דראקו. עכשיו אתם שואלים אותי, מיכאל, איך אתה בדיוק תשיג את דראקו? מאיפה הקרדיטס? אתם אומרים אולי מהבטל פאס, אולי מהמיומנויות. יש לי שני אפשרויות. אני כרגע לא יודע. אתם תעזרו. אני לא יודע מה עדיף, אבל כרגע אני אלך על זה. אז אחרי הסרטון הזה תגיבו לי, מיכאל, תנסה לעשות מהבטל פאס. תמשיך לעשות במיומנות. תוכל לעשות הכל. אוקיי? אוקיי, אז אני אנסה כרגע מהבטל פאס. איזה קווסטים יש לי? אני אשים שניהם, תתן לי שניים. ככה אני בהתראה קצרה, כמו שאומרים. תנו לייק, שימו פעמון. ולא לשכוח, להירשם לערוץ. ככה אנשים מחכים לזה. עכשיו מונטאז' אז חברים, סרטון של תשובות, אני רוצה לעשות את זה. אני רוצה שתשלחו לי בתגובות מלא שאלות כדי שאני אענה על סרטון של תשובות. סבבה? שיזה, הרגו אותו. הרג אותי. טוב, חברים, כדי שזה עכשיו ייקח לי הרבה. אז אם אתם רוצים שאני פשוט אדלג לכם האלה שמפסיד, אם אתם רוצים שאני אדלג לכם לקטעים שהוא מפסיד, אז כנראה שזה מה שאני אעשה אם אתם רוצים. אבל אם אתם רוצים שאני אשאיר לכם הכל, פשוט תגיבו לי. היי, אני לא ציפיתי איך תפס את זה. טוב, כרגע זה ממש קשה, נראה לי שאני אחליף קווסט. אני לא יכולה לעשות. תכל'ס זה לא מה זה קשה, קל, אני פשוט יצאתי עם גרועים. ולמה יש לי את זה עם ג'סי? תגידו לו להחליף, התחלתי את הקווסט הזה קודם. אז אני לא רוצה להחליף את הדברים מההתחלה. עכשיו שקל בבית, אכפת לי, יגידו, יש כאלה שיגידו, מה אתה גרוע, תעשה כבר את הקווסט. תגידו, רוצים שאני אעשה שאלון ברול סטארס? אם אתם רוצים, תגידו לי למטה. עכשיו, צ'יט, לא, הם הרגו אותו. רציתי להוציא אותו, תעיף אותו. אוקיי, מה אני עושה? לא, יש, הוא פספס. לא, אבל הפסדנו. עד הסוף. לא. אני לא מאמין. אני פשוט לא מאמין. הסרטון כבר 4 דקות ו45 שניות. פתאום כולם כזה בודקים את הדקות ואת השניות בסרטון. מה זה מצחיק. אני עובר לשיטה אחרת. בראולרים
אני אעשה גם מיומנות, וגם אני אעשה באטל פאס. יאללה, בואי ננסה את השיטה הזאת. הוא על 2, נראה ש... כן. לקווסטימול. לצערי אין לי קווסטימול, אבל אני אעשה את זה בכל מקרה. לא יודעים מה? לא. עדיף להתקדם ככה. 3. כן, עדיף להתקדם בבטל פאס. ככה ג'סי. בוא נראה אם אני נצליח, למרות שקשה לנצח עם ג'סי בווייפ אאוט. חושב שגדול למצוא את זה קל, לא. זה תלוי מי שאני יוצא, חבר'ה. אם אני יוצא עם פייפר, ניצחנו. אוי ואוי. גם הם לא בחרו. Time for trouble. זה כל טלפון. First takedown. מה זה? ניטה עם גומי מהבטל פאס. מהבטל פאס שלנו. הייתי בטח שהם לא מקבלים את הזה סקינים בהתחלה. כשאתה קורא את הבטל פאס, ישר אתה מקבל סקין. כי זה היה... אם אתם רוצים שאני אפתח מועדון, תגידו לי. אם אתם רוצים, תגידו לי. בוא נעשה ככה. התגובה שתהיה לה הכי הרבה לייקים בסרטון, אני אישית נותן לה. וגם לה. יאללה, בוא נראה. אם אתם רוצים שאני אתחיל לעלות לייבים, יש זה ערוץ חדש וכל מיני. אבל אם אתם רוצים שאני אעלה לייבים, שאני אשחק איתכם, כאילו תגיבו לי למטה. וכדי שאני אצליח, תצליחו להירשם. אני צריך סאבים כדי לעשות לייקים. לייקים, יו, מה הולך? אני צריך לייבים. בוא נראה, עוד מעט יש לי פה סטאר. אביגי דודה גדול, אביגי דגגגגה. הקווסט, עוד 2 משחקים לדבר הזה. חבר'ה, תקשיבו. לא יודע אם שמעתם, לא יודע אם ראיתם, או שאתם חיים מתחת לסרט. אנשים אמרו את זה. תירשמו